ניסים לוי, יושב ראש הוועד הארצי של משרד הבריאות, יליד ירושלים, תושב שכונת הקטמונים, הגעתי לתמוך ביוסי. יוסי מכיר את העירייה על בוריה, מכיר את השכונות, מכיר את מצוקות התושבים בירושלים. אני תומך ביוסי כבן ירושלים, יליד ירושלים, תושב שכונת הקטמונים. אני מקווה שהוא יוביל אותנו ויעזור לנו, לאלה שמקטרים לפעמים בלילות, בסלון, בימי שישי. יש מצוקות בירושלים, צריך ניקיון, צריך גנים, צריך גם עזרה. כולנו יודעים את הבעיות שיש. אני מקווה שיוסי ייתן לנו יד, תושבי השכונות יעזרו ליוסי, יהיו עם יוסי, ואנחנו לא הולכים לסקטוריאלי, כי הוא האדם הנכון, במקום הנכון. אתם ואתם תצביעו יוסי דייץ', ירושלים מחכה לדייץ'. תודה ניסים, תודה ניסים, מחמם את הלב לשמוע אותך. כמה כיף לעבוד עם אדם כמוך שמגיע מהשטח, יליד ירושלים, האדם שגדל מקטנותו, מכיר את כל המצוקות של ירושלים, גדל בקטמונים, היה כמו שאומרים בלב הבעיות, גדלת עם הבעיות, ועם כל זה הגעת לאן שהגעת, כאדם שמכיר את המצוקות, מי כמוך יודע שאין חיבור יותר טוב בינך לבינינו, כי שנינו אנשים שמגיעים ומכירים את הלב של הירושלמים, יודעים מה זה המצוקה האמיתית של הירושלמים, של האנשים הקטנים, ואנחנו באים למען מטרה אחת, לעשות טוב למען תושבי ירושלים, ולא לגדולים ולחשובים של ירושלים, אלא לעמך של ירושלים, לאנשים שגדלו בקטמונים וגדלו במוסררה וגדלו במאה שערים וגדלו בשכונות הצפון וגדלו בכל המקומות האלה שהגיעו לאן שהם הגיעו, אבל הכל זה רק בכוח עזרה משותפת. אם, כמו שאמרת, אין סקטוריאליות אצלנו, אנחנו כולנו למען דבר אחד, כל תושבי ירושלים, אנחנו רוצים לעשות את ירושלים נגישה יותר, טובה יותר, יפה יותר, שאנשים שיש להם מצוקות, יש להם למי לפנות, נכון, יש לאן לפנות, נכון. יש אוזן קשבת, לא שאנחנו סגורים למעלה בקומה 6 ואנחנו שכחנו מה, אלא ההפך, אנחנו מתחילים מלמטה ומטפסים לאט לאט למעלה עם כולם.